В эфире «Итоги недели» программа актуальных и политических событий на канале Кнессет. Здравствуйте. Сегодня в нашем эфире. Как реагируют в Ликуде на публикацию записей разговоров между Аюбом Кара и Беньямином Нетаньяу? А также на последние опросы узнаем у Май Гулан, занимающей 34-е место в списке партии Ликуд. Политические итоги недели. Откровение Арье Дери о том, что члены Ликуда предлагали ему создать правительство без Нетаньяу. Намеки Бенни Ганца на то, что не будет сидеть в правительстве с ультраортодоксальными партиями, и другие новости недели. Сверхсекретно, но разрешено к печати, кому выгодно и к чему могут привести публикации секретных операций в израильской прессе. А также израильские танцоры вынуждены зарабатывать выступлениями на улице, чтобы представить Израиль на чемпионате мира. Все это в нашей программе прямо сейчас. Последний опубликованный опрос Мидгам дает Ликуду всего 32 мандата, и партия уже вовсю использует эти данные для того, чтобы начать давление на избирателей, пугая их левым правительством в том числе. При этом сам премьер-министр еще и ведет кампанию против слишком левой, по его мнению, прессы. Как к этому относится внутри Ликуда, попробуем узнать у Май Гулан, нового депутата Ликуда от Тель-Авивского округа, занимающей 34-е место в списке кандидатов в Кнессет 22-го созыва. Шалом. Шалом, вараха. Машломех. ברוך השם, עובדים, עובדים קשה. לראשונה אצלנו באולפן. כן, אוי, זה כיף. בהחלט. חבודו לי. בהחלט, וגם לנו, ורצינו לשאול אותך דווקא על הדברים האחרונים. בנימין נתניהו מנהל קמפיין די קשוח נגד העיתונאים, עיתונאים שמאלנים מבחינתו. איך אתם מגיבים בתוך הליכוד, האם אתם שותפים לדעה שלו שצריך כן באמת לתקוף את התקשורת? תראי, אני יכולה להגיד לך שראש הממשלה לא תוקף את התקשורת, אלא באמת מתגונן. וכשאני אומרת מתגונן, זה לא רק מתגונן על ההתקפות האישיות שהוא ומשפחתו עוברים כבר שנים ארוכות, באמת התקפות והשמצות חסרות שחר, בלתי נתפסות של מנגנון שפועל 24/7 כנגד ראש הממשלה. גם אם את שמה את זה בצד, את בעצם מסתכלת על כך שכל העם, שהוא כל ימין ברובו, כי אנחנו רואים שראש הממשלה בנימין נתניהו מרכיב את הממשלה שוב ושוב ושוב כבר מעל 10 שנים, לא בא לידי ביטוי בתקשורת, פשוט לא בא לידי ביטוי בתקשורת. ואת רואה את זה, את רואה את זה קודם כל בפאנלים של מיעוט ימני שנמצא עם עוד 4 פרשני שמאל. את רואה את זה כל ערב במהדורות החדשות שנפתחות באמת בניפוח כל התמלולים והעדויות המרעישות על ראש הממשלה, שום דבר על מה שראש הממשלה עושה, על מה שמפלגת הליכוד עושה, על מה שהממשלה עושה בשנים האחרונות, שום מילה טובה. נכון, אבל עדיין, בכל זאת, האם יש לקרוא לא לצפות בעיתונאים, או בכלל אולי אפילו להסית נגדם? תראי, אני יכולה להגיד לך שראש הממשלה בעיניי, ואני אומרת את זה בעיניי דעתי האישית, היה יותר מדי סבלני בשנים האחרונות. לולא אני הייתי עוברת את מה שהוא עובר, מזמן הייתי קוראת לא לצפות באנשים שבאמת מטנפים על ראש הממשלה בצורה כזאת מגעילה. יש גבול. אנחנו נמצאים בתקופת בחירות. לפחות תנסו, ואני אומרת את זה לאותם עיתונאים, תנסו לשמור על אובייקטיביות, להראות כאילו אתם עיתונאים אובייקטיביים. לא יכול להיות שמבוקר עד לילה, כל מה שאת שומעת, זה ראש הממשלה מושחת, ראש הממשלה נורא, ראש הממשלה גנב. את יודעת מה? אם כלב נדרס ברחוב, זה אשמת ראש הממשלה. כל דבר זה אשמת ראש הממשלה. אני לא שומעת מילה אחת על ההישגים, על הכלכלה שפורחת, על ההישגים הביטחוניים, על כל מה שקורה עם מדיניות החוץ. את לא שומעת כלום. את יודעת, בשלב אנחנו מסוים... אנחנו עכשיו בקמפיין בחירות, את יודעת, שומעים המון דברים לא טובים על כל המועמדים, כולל בני גנץ וכולל על האחרים. פחות. אבל אני דווקא רוצה לשאול אותך על האווירה במפלגה אחרי החשיפה, כן, בערוץ 13 של ההקלטות, בין שיחה בין איוב קארה לבנימין נתניהו. האם אתם מרגישים מאוימים שמאזינים לכם, מקליטים אתכם? תראי, אני יכולה להגיד לך שכל חבר כנסת היום, לא רק בליכוד, קודם כל יוצא מנקודת הנחה שכל דבר שהוא אומר מוקלט. גם אם הוא לא מקליט, גם אם מהצד השני לא מקליטים, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאנחנו מוקלטים. בקשר לחשיפה באמת הדרמטית הזאת של ערוץ 13, עם כל הכבוד, זה לא עורר איזה דרמה במפלגת הליכוד. אני יכולה להגיד לך שדווקא ההקלטות האלה, באמת, הם באו לקלל, יצאו מברכים. אני מברכת את ראש הממשלה על כך שהוא נעמד איתן מאחורי ערוץ 20, אחרי שהשמאל ניסה גם לסגור את ערוץ 7, גם לצאת כנגד ערוץ 20. ראש הממשלה הראה והוכיח שהוא... איפה ראש הממשלה היה כשרצו לסגור את ערוץ 10? קודם כל, את יודעת, הוא היה שם, הוא תמיד דוגל בחופש ביטוי למען כל התקשורת, אבל בפועל מה שקורה, בפועל והאמת והמציאות היא שאנחנו רואים שיש מיעוט
של כל העם, וכל העם זה כל הימין, לא יעזור. את לא שומעת דעות ימניות בתקשורת, את פשוט כמעט ולא שומעת. ועד שיש ערוץ קטן... אני באמת חושבת בתור עיתונאית שזה לא נכון, אולי זה היה פעם, אבל היום הסיטואציה השתנתה מאוד. אני אומרת לך שאחרי שנים של דיכוי, ואני אומרת את זה בתור מי שנאבקה מהשטח כדי להישמע, ושנים העלימו אותי ואת המאבק שאני הובלתי במסתננים הבלתי חוקיים, איך אני פרצתי? כשערוץ 13 או 12, אז 10, 1 או 2, חשפו אותי? ממש לא. אני פרצתי דרך הפייסבוק ודרך הרשתות החברתיות, כי רק שם עם ישראל יכל להקשיב לי, כי לא רצו לשמוע על המאבק שלי. וזה בדיוק מה שראש הממשלה מנסה להיאבק למענו. ערוץ 20, שגם ככה, את יודעת, גם ככה נמצא במצוקה כלכלית לא פשוטה ורוצים לסגור אותו, נאבק על חייו, והוא פעל כדי להציל אותו. ומה הקלטות האלה חשפו? חשפו את ראש הממשלה, נאבק על חופש ביטוי של רוב העם, של כל העם, בקוף כמובן, שלא נשמע. ולכן אני רוצה לשאול אותך על רוב העם, את מדברת כל הזמן על רוב העם, ואנחנו רוצים אירועים מדגמים מאוד לא סימפטיים, שאומרים בין היתר שאם אתם מקבלים 32 מנדטים, כפי שזה פורסם בוואלה, יש מצב שאת בכלל לא נכנסת לכנסת הבאה. כרגע במקום 34. אני אספר לך סוד שלפני הקדנציה הנוכחית, בקדנציה הארוכה שלי, הקודמת, כשהייתי חברת כנסת חודש, הייתי מספר 32. ובכמעט בכל... את עדיין? לא, עכשיו אני עברתי ל-34. זזתי אחורה בגלל האיחוד עם מפלגת כולנו. אבל כשהייתי מספר 32 וישבתי בלא מעט אולפנים, אמרו לי, אין לך סיכוי, המנדטים מראים 29-30, 31 גם. אני אמרתי, לא רק שאני אהיה בכנסת, יהיו גם הרבה אחריי, וכך יצא, וכך גם אני אומרת לך פעם. תראי. את מאמינה בזה? אני מאמינה בזה, אבל יש פה שתי בעיות. הראשונה היא, כמובן, ואני אומרת את זה שוב, זו התקשורת. התקשורת עובדת בצורה חד-צדדית. אני מצטערת לומר את זה, זה לא פופולרי. התקשורת זה אנחנו, גם אנחנו, אתם מארחים אתכם באולפן ומדברים, אז למה זה חד-צדדי? אז קודם כל, ערוץ הכנסת הוא באמת שונה. הוא צריך לייצג את רוב מגוון הכנסת. באמת, ולכן אנחנו פה, ואני מעריכה את זה מאוד. אבל אין מה לעשות, שאת מסתכלת על ערוצי המיינסטרים, את רואה תקשורת חד-צדדית, את רואה את זה, זה בולט לעין, את חשה את זה גם, את יודעת מה, אם את נכנסת היום לרשת החברתית פייסבוק, ואת רואה את כל תגובות אנשי הימין שם, את רואה את הוצאת הכיתור, שלא מקבלת ביטוי בערוצי המיינסטרים, ולכן אני אומרת, שבאמת זו בעיה אחת, אבל לסקר שקר, אני קוראת לו, לסקרים השקרים האלה, אני לא מאמינה. מה שאני... אתם לא מתייחסים לזה. ממש לא. אם הייתי הולכת לפי הסקרים, בוז'י הרצוג היה צריך להיות פה ראש הממשלה, והילרי קלינטון הייתה נשיאת ארצות הברית. את בטוחה שאת תהיי בכנסת הבאה. בטוחה חד משמעית שיהיו גם אחריי. אבל מה שכן מדאיג אותי, ובזה אני לא אשקר, אני אהיה אמיתית, זה השעננות. ולאו דווקא של הסקרים או משהו כזה, אלא של הרחוב, ודווקא של מצביעי הימין. כי הביטחון הוא כבר כל כך גדול, שראש הממשלה ירכיב את הממשלה, שאנשים לא מבינים שיש פה סכנה אמיתית לכך שתעלה כאן ממשלת שמאל. הם לא מבינים את זה. ואותה שעננות של חום אוגוסט, זה מזכיר קצת את הקמפיין גבל שהיה גם בפעם שעברה, ואני מניחה שהוא גם יתקיים הפעם, אבל אם כבר אנחנו מדברות על הכנסת הבאה ועל הדברים שאת מקדמת, ובאמת מאבק במסתננים, זה אחד זה גולת הכותרת של העשייה שלך פחות יותר. האם את תמשיכי לעשות את זה בכנסת הבאה? והשאלה המתבקשת, איך את רואה את המאבק של המטפלות הפיליפיניות שמנסות להישאר בארץ, נאבקות על להישאר בארץ, כנגד החוק? אז יש פה שתי תשובות מאוד חשובות לשתי שאלות. הראשונה, חד משמעית אני אמשיך להיאבק אל מול ההסתננות הבלתי חוקית ולביסוס מדיניות הגירה חזקה במדינת ישראל. אני חושבת שזה המהות והביטחון הבסיסי של מדינת ישראל, שתהיה פה מדיניות הגירה יציבה ואיתנה, כדי שכל המסתננים מרחבי העולם לא יקבלו את המסר שאפשר להגיע למדינת ישראל, לעבור על החוק ולהישאר פה ולקבל כדת וכדין אזרחות. אני יכולה להגיד לך שרק אתמול נפגשתי עם ראש הממשלה פגישה בארבע עיניים, והוא מחויב לחלוטין להחזרת המסתננים הבלתי חוקיים. יש לו גם בשורה שתפורסם היום בסרטון שצילמנו יחד, ואני יכולה לספר לך שהוא נפגש עם ראש ממשלת אתיופיה החדש. אנחנו נמשיך לפעול להוצאת המסתננים לביסוס מדיניות הגירה, וכמובן את יודעת, לשמור על גבולות המדינה הזאת, הצביון היהודי. זה דבר אחד, ויש לי אגב עוד פעילות שאני עושה, אני עוסקת גם בחינוך, אני עוסקת גם בנושאים כלכליים וחברתיים רבים, אבל כמובן שנושא במאבק בהסתננות הבלתי חוקית הוא נושא שאני לא אעזוב לשנייה. בתשובה לשאלה השנייה, זה מאוד חשוב הנושא של מה שקורה עכשיו עם כל קמפיין הגוואלד, אם כבר אנחנו גם מדברים על קמפיין גוואלד של השמאל בכל מה שקשור לעובדות הזרות. את אמרת בשאלה שלך שזה העובדות הזרות שמטפלות במדינת ישראל, אז אני יכולה להגיד לך שה...
העובדות הזרות הפיליפיניות שכביכול אמורות להיות מוחזרות לארצן עם ילדיהם, כבר לא מטפלות. הן לא מטפלות, הן עובדות בעבודות אחרות, הן מתוקף האשרה שלהן לא יכולות להיות מטפלות. תראי, מה שקורה כאן זה קמפיין פופוליסטי ודמגוגי. באמת, אני אומרת את זה בשפת, את יודעת, הרחוב, בשקל 90 של ממש. לא ראיתי קמפיין פופוליסטי כזה כבר הרבה הרבה שנים, והשמאל הוא באמת אלוף. הרי מה קורה כאן? מדובר בעובדות זרות שלא הגיעו מאיזושהי דיקטטורה או איזושהי התעללות במדינה שלהם, שהגיעו לכאן עם אשרה חוקית מאוד מאוד ברורה. לעבודה ספציפית. לעבודה ספציפית ולכמה שנים ספציפיות. עכשיו, ביודעין, כשהן ילדו כאן את הילדים שלהם, הם ידעו שהם מפרות את אשרת הוויזה שלהם. עכשיו, תראי, הם ביקשו להישאר עד סוף שנת הלימודים, נשארו. הם ביקשו להישאר עד סוף האשרה שלהם, נשארו. מה קורה עכשיו? זה לא העניין של אימא כזאת או ילד אחר. זה עניין הרבה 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 יותר עקרוני, מסוכן ותקדימי מזה. באם את עכשיו היום בתור מדינה מאשרת לאותה עובדת זרה ולילד שלה אשרה חוקים, את מייצרת תקדים. ואת מייצרת תקדים מסוכן ביותר. השאלה היא אחרת. אם מישהו עומד, איזה גוף עומד אחרי הדברים האלה, מאחורי אותן נשים שקרה חד משמעית, אבל לפני שאני אגיד לך את זה, רק עוד משפט להגיד לך שהתקדים הוא לא רק מסוכן ל-100,000 המסתננים האריתראים שנמצאים פה ולעשרות אלפי הילדים שלהם, שאני אומרת לך, כל ילד עם אמא פיליפינית שישאר פה, עליו יישארו אלפי ילדים אריתראים. זה מסוכן לאיזה מסר את שולחת לעולם. את יודעת כמה יכולים היום להגיע בוויזה תיירות מרחבי העולם, להביא פה ילדים ולבקש אשרת שהייה, כי הבאנו פה ילדים. אנחנו לא ארצות הברית, חברים. אנחנו מדינה הרבה יותר קטנה, ואנחנו צריכים לשמור עליה. גם בארצות הברית יש, דרך אגב, מדיניות הגירה מאוד מאוד נוקשה. נכון, מאוד מאוד נוקשה, כי כל הזמן אוהבים להשוות, אבל גם במקרים הנוקשים שהם נותנים לילדים להישאר שם עם ההורים שלהם, זה ממש לא הסיטואציה של מדינת ישראל. אין לנו עוד עשרות מדינות כמו למוסלמים או לאפריקאים לברוח להם, יש לנו מדינה יהודית אחת. ואם אתם רוצים שזה תהיה מדינת כל אזרחיה, אז את רואה את הבעיה הזאת כבעיה כוללת והולכת להיאבק בכל הבעיה הזאת, כלומר בכל ההיבטים שלה? אני אאבק שתהיה פה מדיניות הגירה ברורה. ברורה, לא יכול להיות, ואת שאלת מי עומד מאחורי זה, וזה בדיוק מתקשר למה שאני רוצה להגיד. חשוב להבין מי עומד מאחורי זה. אם את חושבת שיש מישהו שעומד מאחורי זה. אני לא חושבת, זה ברור, זה עובדתי, זה ידוע, ומי שיקחיש הוא משקר, לא משקר בנפשו, משקר לעם ישראל. עומדים פה גופי שמאל, ולא גופי שמאל רגילים, עומדים פה גופי שמאל קיצוני, ואני אומרת את זה בצורה חד משמעית, שרצונם הוא אחד, לא אכפת להם לא מהפיליפיניות ולא מהילדים, לא מהסו-קולד פליטים בדרום תל אביב, ובטח שלא מתושבי דרום תל אביב. אכפת להם מדבר אחד, שתהיה פה מדינת כל מסתנניה, מדינת כל אזרחיה. הם לא רוצים שתהיה פה מדינה יהודית, נקודה. ובזה את הולכת להיאבק, נקווה שגם בכנסת הבאה. תודה רבה, חברת כנסת תם ליכוד. תודה לכם, תודה.